שלום לכולכם, שלום לכל מי שמקשיב, כל מי שנמצא פה בשידור החי. אנחנו באמת ככה על הבוקר. הכנתי לכם המון דברים היום, ואני דבר ראשון רוצה להתחיל בכמה הודעות מנהלתיות, מה שנקרא. אוקיי, אז קודם כל בשבוע הבא יש לנו וובינר, שאלות ותשובות. לוובינר שאלות ותשובות אתם שולחים אליי שאלות, אני עונה עליהם במהלך הוובינר. גם במהלך הוובינר אתם יכולים לשאול שאלות. בכל מקרה יש לנו זה רבע שעה, 20 דקות ראשונות, אני מעבירה לכם תוכן, כך שאתם לא צריכים רק לשאול את השאלות. אנחנו באמת אחד מהדברים היה לי חשוב, זה גם להביא לכם חידושים ודברים מיוחדים שלא יופיעו בתוך תוכנית ההכשרה לכולם, אלא רק לכם, לאנשים שנרשמו למחזור הראשון. אוקיי, עכשיו, באמת, אחד הדברים שפנו אלינו אנשים ואמרו שככה הם לא מספיקים להגיע להכל, והם היו שמחים לליווי יותר צמוד, אז באמת הכנו איזושהי תוכנית שהיא מתאימה לליווי יותר צמוד, לאנשים שרוצים שהקורס שלהם כבר יהיה באוויר. התוכנית הזאת היא ממש חדשה, אז יש לנו עכשיו מחיר מאוד מיוחד בשבילה. וגם רק 3 אנשים אנחנו נקבל בכל מקרה לדבר הזה, כי אנחנו רוצים במחיר הזה, בצורה שבה זה כרגע יעבוד, אז אתם יכולים להרוויח באמת גם שיחה איתי, שזה לא יהיה כנראה בהמשך, זאת אומרת בהמשך זה לא יהיה חלק מהתהליך הזה, אז יהיה לכם גם שיחה איתי, ויהיה לכם גם באמת את כל מה שאתם צריכים כדי שהקורס שלכם יהיה באוויר. זה בעצם בנוי משיחה, שבה אנחנו, בשיחה הזאת אנחנו בעצם בונים את אפשר להגיד תסריט, או את הסילבוס של הקורס שלכם. אנחנו בעצם מכינים את המצגת שהולכת להיות, אנחנו לא מכינים אותה על המצגת עצמה, את זה אנחנו נעשה בשבילכם אחר כך. אנחנו בעצם מכינים את הנקודות שעליהן אנחנו הולכים לדבר אחר כך בתוך המצגת. זה הדבר הראשון שאנחנו נעשה בעצם. אנחנו, אחרי שיש לכם נושא ביד, צריך להיות עם נושא ביד כשמגיעים לזה, גם אם לא ברור לכם 100% הדיוק של הנושא, אז אנחנו נעשה את זה גם בשיחה, אנחנו נדייק מאוד את הנושא, אנחנו ככה נבנה את המהלך של הקורס שלכם כמובן, ואחר כך בעצם אתם תצאו לעבודה קטנה, שיהיה לכם בעצם להכין בדף מסודר, בדף וורד הכי פשוט שבעולם, את כל הנקודות שאתם רוצים לדבר עליהן במצגת, ואתם מביאים את זה לנו, אנחנו מסדרים לכם את המצגת, אתם לא צריכים להתעסק עם פאורפוינט בכלל אפילו. אחרי שאנחנו מסדרים לכם את המצגת, אנחנו קובעים זמן, ואנחנו מקליטים. אוקיי, אנחנו מקליטים בעצם את הקורס שלכם, אנחנו נקליט את זה דרך תוכנת וובינרים, וההקלטה הזאת, רגע, כשאני אומרת מדברת על הקלטה, כן, אני מקליטה, אז אנחנו נקליט דרך תוכנת וובינרים את הקורס שלכם, אחר כך זה יעבור לעריכה, אפשר להגיד יותר חיתוך מאשר עריכה, אנחנו לא ממש עושים שם עריכה כאילו אתם יודעים של אפקטים וכאלה, כי אני לא מאמינה בזה, יותר מהכל. בכל מקרה אנחנו נעשה לכם חיתוך של החלקים של הקורס, ואז בעצם מאותו רגע, מהרגע שאתם מגישים לנו את כל החומרים שלכם, את כל המסמכים שתרצו להוסיף, את כל הטקסטים, את הכל, מאותו רגע אנחנו בעצם, המושכות עוברות לידיים שלנו, ואנחנו עושים בשבילכם את כל השאר הדברים, כדי שהקורס שלכם יהיה כמה שיותר מהר במרכז אלומה. מה שזה אומר שבעצם אתם צריכים להכין בהתחלה את החומרים, יש לכם את השיחה איתי, ואחר כך יש את ההקלטה, ומאותו רגע בעצם אתם נותנים לנו לעשות את העבודה בשבילכם. זה אומר שאנחנו חותכים את החלקים של התוכנית, של מה שהקלטתם, אנחנו אחר כך מכניסים לכם את הכל, מעלים לכם ליוטיוב, מכניסים לכם את הכל לתוך מרכז אלומה, לתוך קורס, בונים לכם דף מחירה, אנחנו נכתוב לכם את הדף מחירה של הקורס שלכם, כך שאם אתם מרגישים שזה עדיין לא 100% אצלכם, אז אתם
תקבלו את זה מאיתנו, כמובן שתוכלו תמיד לשנות שם דברים, זאת אומרת אתם תקבלו את מה שאנחנו נכתוב, ואחר כך תוכלו לעשות עם זה מה שאתם רוצים. באופן כללי, כל מה שאתם תרצו לעשות אחר כך עם הקורס תוכלו, זאת אומרת אם אתם תראו שאתם רוצים לשנות פה מילה, לשנות שם משפט, אז אתם יכולים לעשות את זה לבד, פשוט כאילו כדי שהקורס יעמוד בתוך המרכז, אז יש לכם בעצם את התוכנית הזאת. מה שזה אומר, שברגע שאנחנו גומרים להעלות לכם את התכנים, זה עובר לידיים שלכם, וכל תיקון שאתם רוצים לעשות, אתם יכולים לעשות ישירות בתוך הקורס שלכם, ישירות בדף המכירה. לא אהבתם את התמונה ששמנו שם, אתם יכולים להחליף אותה, אתם מעדיפים לכתוב את הכותרת טיפה אחרת, זאת אומרת, אתם יכולים לעשות את כל השינויים הקטנים האלה אחר כך, אבל יש לכם בעצם בסיס שכבר עומד במרכז האומה ויכול להתחיל עם אחר. ובעצם מה שהולך לקרות זה שכאילו בקורס הבא, בקורס השלישי שלנו, אנחנו הולכים ללמוד איך לשווק את הקורס. נכון, מרכז האומה מביא לכם תנועה, הוא מביא לכם אנשים שיבואו לראות את הקורס, אבל חלק אם אתם רוצים שהקורס שלכם באמת גם יימכר, אז חלק מהעבודה היא עליכם. זאת אומרת, אנחנו דואגים להביא אנשים לתוך האתר ומספרים על זה ומפצים את זה ומביאים באמת תנועה בתשלום ותנועה בחינם, לא משנה באיזה צורות אנחנו מביאים אנשים לתוך האתר, עדיין כדי שהקורס שלכם יימכר, אתם צריכים לעשות חלק מהדברים, חלק מהפעולות. חלק מהפעולות אנחנו נראה היום, והרבה מאוד מהפעולות האחרות אנחנו נראה באמת בקורס השלישי, שבעצם אני כאילו ניסיתי לחשוב איזה קורס הכי חשוב פה מתוך כל הקורסים, כי אם אפשר לפרק את תוכנית ההכשרה, היה לי גם מחשבות על זה, אולי לפרק את תוכנית ההכשרה ולאפשר לאנשים לקנות רק קורס מסוים מתוך התוכנית, וכל פעם כשאני חושבת על זה אני אומרת לעצמי שזה פשוט בלתי ניתן לפירוק הדבר הזה, בגלל שכל חלק פה הוא כל כך כל כך כל כך חשוב. עכשיו, מה שיקרה כשאנחנו בעצם עושים בשבילכם את הדברים, אז יש לכם עדיין את תוכנית ההכשרה, אתם תמיד יכולים לחזור לראות איך עושים את זה, אבל בעצם אתם יודעים, את הצעד הראשון הזה, אנחנו בעצם עושים איתכם, כך שבעצם ממש, זה צריך להיות ממש מהר, האמת שזה, אני לא רוצה להגיד זמנים, בגלל שזה באמת גם תלוי בכם, זאת אומרת, אם נגיד אתם תגישו את הדברים תוך יום, וכאילו תעשו את הדברים מהר, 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 אפשר תוך שבוע וחצי שהקורס שלכם יהיה באוויר. אם נגיד ייקח לכם קצת יותר זמן, שבוע להגיש את הדברים פה, שבוע לעשות את זה, אז זה ייקח אולי חודש, אבל זה אנחנו בכל מקרה לא מתכוונים לעשות את התוכנית הזאת יותר מחודש, כי זה באמת לא ייתן שום דבר אם זה יהיה יותר מדי זמן. אז זה בעצם דבר ראשון שככה רציתי להגיד לכם, יש לכם את התוכנית הזאת, בגלל שיש שם המון המון פרטים, אני לא מתחילה, אתם יודעים, זה לא אפילו לא בקטע של למכור לכם את זה, תחליטו, אתם יכולים להתקשר לשרה, היא גם דיברה איתכם, אני ביקשתי ממנה שתדבר עם כולכם כדי שנראה איפה אתם עם הקורס ומה המצב שלכם, ככה הבנתי שככה גם הגיעו לי קצת תגובות ככה של שיפורים, אז קודם כל אני מאוד מאוד אשמח לשמוע אם יש לכם דברים שקשורים לצד הטכני של הקורס, של איך שהוא מתנהל, אתם מוזמנים לשלוח אליי, לשלוח לשרה, לא משנה, להתקשר לשרה, לשלוח למייל, לשלוח אליי מייל, בכל מקרה אני רואה את המיילים, לא תמיד אני מספיקה להגיב אליהם, בגלל זה גם שרה נמצאת צמודה אליי, זה חלק מהעניין, ובאמת זה כל הנקודה הזאת, אוקיי? כאילו יש משהו שקשה לכם, אתם לא מצליחים להיכנס לתוכנית, אני לא יודעת מה, אז תפנו לשרה, היא תעזור לכם, אוקיי? אם יש משהו להפך, משהו טוב שאתם רוצים להגיד, אז אנחנו נדבר בהמשך היום גם על איך אוספים עדויות, אז קודם כל כאן אני מאוד מאוד רוצה להגיד שאני מאוד מאוד אשמח לשמוע את העדויות שלכם, בכתב או בווידאו, שאני אוכל ככה לפרסם את זה, כדי שעוד אנשים יראו כמה תוכנית ההכשרה היא באמת שונה מתוכניות אחרות, מקורסים אחרים שקשורים למוצרי מידע, כי הרבה אנשים לא מבינים את ההבדל המהותי של תוכנית ההכשרה, ואתם שכבר עברתם חלק ממנה, אז אתם כבר יודעים שאנחנו עושים פה משהו שהוא פשוט ברמה אחרת של ידע, או ברמה אחרת של עומק. אתם תראו פה היום, אנחנו הולכים לדבר הרבה מאוד זמן על המחירה של הקורס, על הדף מחירה, על העדויות, כל הדברים האלה, אלה דברים
שבדרך כלל יכולים לדבר איתכם, אתם יודעים, אפשר לדבר על כל נושא, אפשר לעשות עליו פוסט, אפשר לעשות עליו קורס של שעה, אפשר לעשות עליו קורס של 7 שעות, שזה מה שאנחנו הולכים לעשות היום. אז באמת כשנכנסים לכזה עומק של תוכן, על נקודה אחת מאוד מאוד ספציפית, אז באמת אפשר להגיע למקומות אחרים לגמרי. עכשיו, באותו הקשר אני יכולה להגיד לכם שזה קורס מאוד מאוד ארוך, זה לא צריך להבהיל אתכם, אוקיי? אז זה אומר שאתם יכולים להקשיב לחתיכה, ואז להקשיב לעוד חתיכה. בכל חלק יש לכם גם עבודה קצת לעשות, אז זה גם יש לזה יתרון מסוים לא לראות את הכל בבת אחת, למרות שאני אישית כן חושבת שכדאי לרכז ככה איזה 3 ימים, שאתם ככה יושבים שעה וחצי, שעתיים על התוכנית, על הקורס הזה, כדי שבאמת תוכלו ברצף לקבל איזשהו רצף של תוכן. אוקיי? גם למרות שאני ממליצה מאוד לשמוע דברים בתוך האוטו, ככה הרצאות, ואני עושה את זה כל הזמן, אני מאוד מאוד ממליצה לפחות הפעם הראשונה שלכם, שבו מול המסך, מול המצגת, תרשמו לעצמכם, תהיו פעילים בלימוד שלכם, זה מאוד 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 ישנה את התוצאות שלכם. כשאני שמה לב לעצמי, כשאני יושבת באוטו ואני מקשיבה לאיזושהי הרצאה, זה עובר, זה נחמד, רעיון נחמד, אין לי אפשרות לרשום את הרעיונות, הם מתמססים עד סוף הנסיעה, אני כבר לא זוכרת מה חשבתי בתחילת הנסיעה, וזה מה שיכול לקרות לכם אם תשמעו את התוכנית הכשרה רק בנסיעות. אני כן ממליצה לשמוע את זה גם בנסיעות, כי יש גם חזרתיות, יש לה חשיבות מאוד מאוד גדולה. בכל מקרה, מה שאתם צריכים לעשות זה באמת להקשיב לתוכנית הזאת, להקשיב לסרטונים, הם יהיו גם מחולקים לכם לחתיכות קטנות, זה יהיה לכם הרבה יותר קל לשמוע את הכל. לשמוע חתיכה, לעצור רגע, לרשום לעצמכם את התובנות שלכם, איך זה מסתדר עם הקורס שלכם, איך זה, מה הייתם כותבים על הקורס שלכם, נגיד במקרה של היום, שאנחנו הולכים באמת להיכנס לכתיבה שיווקית, מה אתם מוכרים ואיך אתם מוכרים אותו ומי הלקוח שלכם, כל השאלות האלה שאנחנו נשאל את עצמנו, תעצרו רגע אחרי כל סרטון ותענו לעצמכם על השאלות האלה. אני יכולה להגיד לכם שהתשובות האלה זה לא חד פעמי. אוקיי? זה ממש לא חד פעמי. אני אישית עונה שוב ושוב לעצמי מי זה בעצם הלקוח שלי, מה אני מוכרת, מה התועלות. הרבה פעמים בפעם הראשונה שאנחנו עושים את זה, אנחנו מגיעים לאיזשהו רמה מסוימת של הבנה מתוך הקורס שלנו. עכשיו, כשאתם רואים את האנשים האלה שמצליחים ומוכרים המון המון קורסים, הסוד הוא בזה שהם לא עשו את זה פעם אחת וזרקו את זה, אלא הם באמת ישבו, עשו את זה פעם אחת, עזבו את זה לכמה ימים, חזרו לזה שוב, עזבו את זה כמה ימים, חזרו לזה שוב. זאת אומרת, הם לא, עם ההתפתחות שלהם, הם גם פיתחו את התוכן של הדף מכירה שלהם, ובאמת אחד הדברים החשובים זה לדעת שזה לא לשים את זה ולזרוק. אוקיי? זה לשים את זה, ולשים את זה שזה כאילו יעבוד בשבילכם. אוקיי? אז באמת ככה לשים את זה, לדעת שאתם חוזרים לזה, לדעת שאתם עושים חזרות ומשנים ומתרגלים, כי פתאום אתם יודעים, פתאום תגלו משהו על הלקוחות שלכם, שלא חשבתם עליו בכלל קודם, אוקיי? בכלל לא חשבתם עליו קודם, ואז אתם תגיעו לכאן ואז תגידו לעצמכם, טוב, אז אני עכשיו מטפל בזה. אני רק רוצה לראות שנייה משהו. כן, אני באה במה ששלחתי לכם. שנייה אחת. אני פשוט פתחתי פה מזגן ונהיה פה קר. אוקיי. אז זהו, אז זה מה שרציתי להגיד לכם ככה לפני שאנחנו צוללים לעומק, שהדברים האלה הם לא חד פעמים. אני קוראת כל הזמן ספרים חדשים על כתיבה שיווקית, ואני כל הזמן קוראת, אני שומעת הדרכות על כתיבה שיווקית, אני חוזרת לדברים ישנים שלמדתי על כתיבה שיווקית וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת שהדבר הזה הוא בעצם לימוד מתמשך, הוא לא נגמר אף פעם, כי הוא גם את הלקוח שלכם, זה לימוד מתמשך, אתם לא גומרים אף פעם ללמוד את הלקוח שלכם. זה שהגדרתם פעם אחת עם איזה יועץ מקצועי מי הלקוח שלכם, זה מצוין, ועכשיו כשעבר קצת זמן, לכו ותגדירו את זה שוב פעם.
לכו תסתכלו על מה שכתבתם ותראו איך אתם עוד יותר מעמיקים את זה. אולי גיליתם משהו חדש, אולי זה לא הלקוח שלכם, אולי יש לכם לקוח אחר שיותר, עכשיו יותר, זה יותר העניין שלו. עכשיו, מה שהיתרון באמת במרכז אלומה, זה משהו שאני רוצה ככה לשתף אתכם, כי בעצם אני יכולה להגיד לכם מתוך התהליך שאני עשיתי, מה קורה. כשאני התחלתי את התהליך שלי, גם של התפירה וגם של ללמד שיווק וגם בכלל, כל תהליך של בניית עסק שהיה לי בחיים שלי, והיו לי כמה עסקים עד היום, כל פעם כשפניתי לעסק הזה, אז באמת בהתחלה לא עשיתי את העבודה הזאת של מי הלקוח ולמי אני רוצה למכור, פשוט הלכתי ופרסמתי ומה שיצא יצא, אבל באמת כשהתחלתי עם התפירה והתחלתי להבין מי הלקוח ומה אני רוצה למכור להם ומה אני רוצה לעשות וכל הדברים האלה, כשהתחלתי להבין את הדברים האלה, אז רמת ההבנה שלי הייתה במקום אחד, וכשהמשכתי הלאה לדבר הבא, ופתאום דברים השתנו, דברים שעשיתי בהתחלה היו נראים לי לא מספיק מוצלחים וגנזתי אותם, וכל מיני דברים כאלה. אז אני רוצה להגיד לכם משהו על מרכז אלומה, מה היתרון הגדול שלו. מרכז אלומה בעצם מאפשר לכם לפתח, ואני לא סתם אומרת אגב כל הזמן לעשות קורסים קטנים, זה לא סתם, זה באמת מהמקום הזה שלוקח זמן לפתח את עצמכם בתוך העסק שלכם, בתוך מוצרי המידע. וכשהולכים ישר ועושים קורס ענק ובומבסטי וזה, בעצם אין לכם את הזמן הזה להתבשל על מה שאתם באמת רוצים להגיד. אז כאילו באמת הנקודה הזאת היא מאוד מאוד חשובה, לכו על משהו שקל לכם להגיד אותו. עכשיו שאתם יודעים מי הלקוח שלכם והכל, אבל כאילו כשאתם נמצאים במקום הזה של לעשות את הקורס, תבינו שבעוד שנתיים אתם לא תהיו במקום הזה, אתם תהיו במקום אחר לגמרי. המשמעות של זה שאתם תהיו במקום אחר לגמרי, זה שבעצם אתם, אנשים פשוט יקלטו אחרת את התוכן ממכם, אנשים אחרים, יכול להיות שיהיה לכם לקוחות אחרים לגמרי, אתם תגלו בכלל עולם אחר של לקוחות שלא חשבתם עליהם, ואתם הרבה יותר מתחברים אליהם, ונושאים אולי שהעברתם היום שהקורסים מצוינים, אולי לא יתאימו כבר למה שתרצו לעשות עוד שנתיים. עכשיו, מה היתרון בעצם במרכז אלומה? אתם לא חייבים לעשות שום דבר, אתם פשוט משאירים את הקורס, ונותנים לו את החיים שלו, כן? ואתם יכולים להתקדם הלאה לדברים אחרים, ולהביא קורסים חדשים שלכם, מעודכנים יותר, טובים יותר, מתאימים יותר לידע שלכם, ובעצם להשאיר את הקורסים שכבר יש לכם במרכז אלומה, ובעצם אתם כבר, ההתפתחות הזאת לא משנה לזה, כי הקורסים שעשיתם בתחילת הדרך הם עדיין טובים, אוקיי? הרבה פעמים אנחנו מסתכלים על מה שעשינו בתחילת הדרך, ואומרים, טוב, זה כבר לא טוב, וזה כבר לא זה, אני היום יודע יותר, אבל באמת הקורסים שאתם עשיתם בתחילת הדרך פשוט מתאימים לאנשים שבתחילת הדרך, והקורסים שאתם תעשו בעוד 2-3, הם באמת יהיו קורסים שיתאימו לאנשים שהם כבר לא בתחילת הדרך, וזה אנשים שכאילו נמצאים ברמה אחרת של הבנה. גם אתם שאתם נמצאים פה, אתם כבר לא נמצאים בתחילת הדרך, רוב האנשים שנמצאים פה בתוכנית ההכשרה, כבר שמעו קורס 1 או 2 על כל מיני נושאים שקשורים לשיווק באינטרנט, ולמוצרי מידע, ולעסקים, כל הדברים האלה, אתם לא באים ריקים, אוקיי? אז באמת הקורסים הראשונים שתעשו, יכול להיות שהם יותר יתאימו למתחילים, וזה בסדר גמור, עדיף שתכוונו אותם למתחילים, ואז באמת כאילו בעוד 2-3, שיהיה לכם קורסים אחרים, קורסים מתקדמים יותר, אתם תדעו לשייך את זה שזה לקורסים של מתחילים, וזה בסדר גמור, גם האיכות שלהם והכל בסדר. אוקיי? אז אנחנו ככה מתחילים במשהו אחד קטן לפני, יש לנו רגע עוד לפני ההתחלה, יש לנו עוד משהו אחד קטן שאני רוצה לדבר עליו, וזה הפורום, אוקיי? בפעם הקודמת, בקורס הקודם, עוד לא היה לנו זמן ממש להראות אותו, ואני רוצה להראות לכם אותו עכשיו, אז בואו ניכנס שנייה למרכז אלומה. מרכז אלומה, אוקיי. זה הפורום שלנו, אוקיי? יכול להיות שאתם יודעים, זה עוד ישתנה פה העיצוב, ויהיה פה עוד דברים ככה אחרים, אבל זה הפורום שלנו, אוקיי? כאן אתם יכולים לראות בשירותים למרצים, כתוב פה פורום לצוות המרצים במרכז אלומה, כשאתם לוחצים על זה, אתם מגיעים בעצם לזה. עכשיו, כדי להיות בתוך הקבוצה, אתם חייבים
אתם חייבים להיות בתוך האתר, זאת אומרת, אתם צריכים להכניס את השם משתמש והסיסמה שלכם, יש לכם את זה בעמוד הראשי, לדעתי יש את זה גם פה בצד, אם לא, אז אני צריכה להוסיף את זה, אם כן, פה, אתם רואים, מתחבר לאתר נחמה שאורית נתק, כל זה, אז אתם בעצם פה מכניסים את השם משתמש ואת הסיסמה שלכם, אני כרגע מחוברת לאתר הזה, אין לי סיבה, אני לא רוצה להתנתק, כי אני רוצה שתוכלו לראות את הדברים, אבל בעצם אתם יכולים להתחבר גם מפה, זאת אומרת, גם אם לחצתם על שירותים למרצים לפורום צוות המרצים, אתם יכולים להתחבר דרך הצד, אוקיי? אז בעצם בכל מקום באתר פחות או יותר אתם יכולים להתחבר לאתר, וכאן בעצם יש לנו את הפורום. הפורום הזה כרגע ריק, אתם מוזמנים להכניס לפה תוכן, אוקיי? זה בעצם המקום שלכם, כאן אתם יכולים לשאול אותי כל שאלה, אני בדרך כלל משתדלת לענות תוך ככה איזה משהו כמו יום, יומיים גג, לפעמים לוקח לי טיפה יותר, אבל אתם תסלחו לי, זה לא תמיד עובד, אתם יודעים, אם כתבתם ביום חמישי בלילה, אז כאילו זה ייקח ככה עד יום ראשון שני לפחות, אבל באמת אני משתדלת לענות, אבל היתרון באמת שכותבים בפורום, זה שגם אנשים אחרים שנמצאים פה, שזה מרצים, כל המרצים שלנו במרכז אלומה, גם אנשים אחרים שנמצאים כאן יכולים בעצם להצטרף לדיון, ולענות לכם שאלות, ואולי לחדד את השאלה, כי לפעמים אתם יודעים, אתם שואלים שאלה שכל כך ברורה לכם, ואז בן אדם אחר ירצה לעזור לכם, אז הוא ישאל אתכם שאלה שתתפתח, אוקיי? אז מה שקורה כאן זה נורא פשוט, אתם רואים, זה כבר מתורגם לעברית, כאן אתם כותבים את הכותרת, אוקיי? כאן אתם כותבים את השאלה שלכם, אני ארשום את זה, כאן כותבים את השאלה שלכם, ואז כאן כדאי לפרט כמה שיותר על השאלה, אוקיי? אל תצאו מנקודת הנחה שאני יודעת ישר על מה אתם מדברים. אם זה שאלה על משהו בתוך תוכנית ההכשרה, תפנו אותי למקום המדויק. אני מעבירה את תוכנית ההכשרה, אני מדברת אותה, ואני לא זוכרת תמיד מה היה איפה, אוקיי? בכל זאת זה חתיכת תוכן, אז תפנו אותי, אוקיי? אז להפנות למקום המדויק של השאלה, אם זה שאלה על עניינים טכניים, אוקיי? אז שאלות טכניות, אז להגיד איזה תוכנה אתם משתמשים, ותגידו לי מה בדיוק קרה ומה עשיתם. ממש תפרטו כמה שיותר כדי שאני אוכל לענות לכם, כי ככל שיהיה בעיה, ככל שלא תענו לי אז אני לא יודע. עכשיו פה יש כאן עוד משהו שחשוב מאוד לדעת, תגיות, כאן אתם מתייגים את השאלה, כך שבעצם אנשים אחרים ואתם, אם אתם נגיד עוד חצי שנה תרצו לחזור לשאלה ששאלתם, ותרצו עכשיו את התשובה, כי בעצם חלק מהעניין של פורום זה שנהיה לנו פה מין מאגר של שאלות ותשובות, על כל מיני שאלות שקשורות לקורסים אונליין, לכתיבה שיווקית, לכתיבת הבלוג, לפרסום, לשיווק, כל הדברים האלה, אז אתם בעצם דרך התגיות אתם תוכלו להגיע, אוקיי? אם לא תשימו תגיות לא תוכלו להגיע, אז אני אכתוב פה תגיות, לדוגמה, שאלה לדוגמה, כדי שאנחנו נדע שזו שאלה לדוגמה, שאלות טכניות, אוקיי? אני כותבת כאן תגיות. אתם לא נוגעים בזה ברגיל דביק, אתם לא נוגעים בפתוח סגור וכולי, זה ההגדרות שאני אעשה אותם. אתם יכולים לסמן כאן, הודיעו לי על תגובות חדשות באמצעות הדואר האלקטרוני, כדי שאתם תוכלו בעצם לדעת כשאני עונה לכם, או כשמישהו אחר מגיב לכם, אז אתם פשוט לוחצים פה וי, ועושים שליחה. יכול להיות שהעיצוב טיפה ישתנה, אני רוצה קצת להגדיל את התוכן כאן, כי זה קצת קטן, ועכשיו אתם רואים, יש לנו פה שאלה, אוקיי? יש לנו פה שאלה, השאלה שלי היא כאן, השאלה, איפה היא כתובה? אוקיי, הנה, פה אתם כותבים את התגובה, אוקיי? אתם יכולים פה לכתוב, אז אני אכתוב פה תגובה לשאלה הראשונה, אוקיי? זה בעצם, פה מתחילה השרשור, כן? פה מתחיל השרשור, ואתם יכולים פשוט להתחיל לשאול שאלות, אז אני אכתוב פה שרשור, פורום, בתגיות, ואני לוחצת על שליחה, אוקיי? עכשיו, למה זה חשוב שתדעו איך להפעיל את זה? עכשיו אתם רואים שזה כזה באפור חזק, וזה באפור יותר בהיר, בגלל שזה בעצם התגובה לשאלה הזאת, אוקיי?
עכשיו אפשר לעשות פה הוספה למועדפים, אפשר לעשות כל מיני דברים, בגלל שאני כתבתי את זה, אז יש לי פה עריכה וכל מיני דברים נוספים. אתם יהיה לכם עריכות רק, אתם יכולים לערוך רק מה שאתם רוצים. עכשיו משהו שאני סתם ממליצה לכם לעשות כאן, בכל פעם שאתם כותבים משהו, שאלה וזה, תכתבו כאן למטה, הפנייה לקורס שלכם בתוך מרכז אלומה, או מה אתם עושים, כל מיני דברים כאלה, זה גם יעזור לי למקם אתכם איפה אתם נמצאים, וגם זה פשוט עוד הזדמנות להפיץ את הקישור לקורס שלכם. אוקיי? אז כאן גם כן, כאילו אתם יודעים, לחברי הפורום, אתם יכולים אגב, משהו מאוד מאוד חשוב, אנחנו נדבר על זה באמת גם בקורס השלישי, אתם יכולים לכתוב כאן, הפנייה, בואו תגיבו לי בבקשה לבלוג, כתבתי פוסט, אני רוצה שתגיבו לי, תעשו לי שיתוף וכולי, זה גם כן משהו שאתם יכולים להשתמש בפורום של המרצים בשביל לעשות את זה, אוקיי? עכשיו, משהו כאן שכדאי שתכירו עוד, אז אני חוזרת כאן לפורום, אוקיי? השאלה, אני נמצאת עכשיו בתוך השאלה, אוקיי? עכשיו חזרתי בעצם לפורום, כשלחצתי כאן, אז חזרתי בעצם לפורום, וכאן אתם רואים את הדיון, כאן יש דיון על, כאן כותבים את השאלה שלכם, יש לנו משתתף אחד כי רק אני השתתפתי, ויש לנו שתי תגובות, אוקיי? אז עכשיו, וכאן אתם יכולים, אתם רואים, לכתוב כאן עוד את השאלה שלכם, ואז זה ייצר לנו פה דיון חדש, אוקיי? זה ייצר לנו פה שורה חדשה של דיון, ברגע שאם אתם רוצים להיכנס לראות מה קורה עם השאלה שלכם, אתם פשוט לוחצים פה, ואז זה נכנס חזרה לתוך הדיון. זה עובד ממש כמו כל פורום שאתם מכירים, אבל פשוט היה לי חשוב להראות לכם איך זה עובד כאן, כדי שתכירו את זה. אוקיי? עכשיו, משהו מאוד מאוד חשוב זה חברים. יש לנו פה במערכת שלנו, מערכת של, אפשר להגיד כמו פייסבוק, ממש, זה ממש כמו פייסבוק, שיש לנו בעצם פרופילים אישיים של אנשים, ובפרופיל האישי של האנשים יש בעצם מידע עליהם וכו'. עכשיו, המידע הזה, בעיקרון כשאנחנו מכניסים, יש רק מידע של שם. אבל מי שיש לו פרופיל בתוך וורדפרס, אז התמונה שלו אוטומטית מופיעה, אז אתם רואים שיש כאן אנשים שיש להם תמונה, ויש כאן אנשים שאין להם תמונה. מה שאתם צריכים לעשות, זה כדי שאתם תוכלו לשלוח הודעות אחד לשני, אז אתם צריכים להיות חברים של האנשים האלה, אז פשוט תעברו על הרשימה הזאת ותוסיפו את כל חברי הקבוצה, שלנו, של המרצים, כחברים שלכם, ואז אתם בעצם תוכלו ככה לדבר איתם ולשלוח להם התכתבויות. איך עושים את ההתכתבויות האלה? אני נמצאת עכשיו בתוך הפורום, אוקיי? עכשיו אני אכנס בעצם לתוך החשבון שלי, אוקיי? לתוך החשבון של הפרופיל שלי. טוב, יש לי פה, אתם יכולים לשים פה תמונה, אתם יכולים לשים פה כל מיני דברים. פה אתם יכולים לערוך את הפרופיל שלכם, אתם יכולים להוסיף מידע עליכם, כמובן, הפרופיל כרגע די ריק, כן? אבל אתם יכולים להוסיף מידע וכו'. מפה אגב אתם יכולים גם להגיע לקורסים שלכם, אתם רואים, אני לוחצת פה על קורסס, אז אני מגיעה בעצם, לכל הקורסים, אתם רואים, לכל הקורסים שלי. יש את כל הקורסים של האתר, כי אני פשוט במצב של מנהל, ואני צריכה לראות את כל הקורסים, לראות שכולם בסדר, כי כולם עוברים פה כמובן בקרת איכות, ואנחנו בודקים שהכל בסדר, אבל יש כאן את כל הקורסים בעצם שקיימים בתוך האתר, לכם יהיה כמובן את הקורסים שקשורים לתוכנית ההכשרה, וקורסים נוספים, אם תקנו קורסים של אנשים אחרים. אוקיי, אז יש לנו נגיד את המפגשי שאלות ותשובות, את הסמינר, אגב אני עוד רגע אדבר עליו, את הקורסים, אוקיי, קורס 1, קורס 2, קורס 3, מפה אני יכולה בעצם להגיע לכל הקורסים שלי באתר, זאת אומרת, אתם יכולים להגיע מכל מיני כיוונים, אז כאן אתם יכולים להגיע, אוקיי, אז יש לנו, פה אתם יכולים לשלוח הודעות, התראות, כל מיני דברים כאלה, אתם יכולים לעשות מפה, אוקיי, אתם יכולים לשלוח הודעה, אני לוחצת פה על שלח הודעה, יכול להיות שהוא לא ייתן לי לשלוח לאף אחד, כי אין לי חברים, כאילו, כי זה לא הפרופיל ההוא שיש לי את החברים, אז אני יכולה פה לכתוב את השם של הבן אדם, נגיד, היה שם ורדה שמחוני נראה לי, שזו הייתה הראשונה, אז אני יכולה לכתוב פה, ופה אני כותבת את הנושא ואת ההודעה, שלח הודעה, ובעצם דרך המערכת הזאת, גם אם אתם לא יודעים מה, אם אתם, נגיד, אתם דיברתם בתוך הפורום על משהו, ואתם רוצים עכשיו להמשיך לדבר על משהו פנימי, אז אתם יכולים להיכנס לתוך הפרופיל שלכם, ולהתחיל לשלוח אחד לשני הודעות אישיות, שהן לא דרך הפורום, ופנימיות שלכם, רק אתם תקבלו אותם, אוקיי? רק אתם תקבלו אותם, ואז בעצם אתם תראו את זה בתוך ההודעות נכנסות, שבעצם יהיו כאן,
אוקיי? כרגע אין פה שום הודעות, אבל אתם תוכלו להכניס את זה. כשאני נכנסת לפורומים, אני בעצם רואה את הפורומים שאני נמצאת בהם, אוקיי? אני רואה פה את הפורומים שאני נמצאת בהם. קבוצות זה עוד משהו שכדאי להכיר. קבוצות, אוקיי? אתם יכולים, יש כאן קבוצה, אוקיי? קבוצה אחת שאני הכנתי, שזה בעצם קבוצה של המרצים. אתם יכולים לייצר לכם גם קבוצה כזאת של לקוחות שלכם דרך הקורסים. זאת אומרת, אתם יכולים להגדיר שכל אחד שנמצא בקורס שלכם יקבל גם, יהיה בתוך הפורום שלכם, וככה אתם יכולים לבנות לעצמכם פורום בתוך האתר. זה באמת, אתם מקבלים פה את כל הכלים כדי שבאמת הקורסים שלכם יהיו ברמה הכי גבוהה, ובאמת תוכלו לתקשר עם אנשים, ובאמת לגרום להם לרצות, ואתם יודעים, לפתח תקשורת זה הדבר הכי חשוב. טוב, אז זה הסיפור שבעצם של הפורומים, ואנחנו מתחילים עכשיו את הקורס בצורה רשמית, אוקיי? אז אני רוצה ככה להגיד רק לפני שאנחנו מתחילים, אתם הולכים לקבל נוסחאות כאן, גם פה במצגת וגם אתם תקבלו את זה בכתב בתוך המסמכים, אתם תקבלו דפי הנחיה, אתם תקבלו סיכומים, אתם תקבלו המון דברים, אבל זה לא יעזור אם לא תשתמשו בזה, אוקיי? אז דיברתי, אני חושבת שהכי טוב לראות קורס מההתחלה עד הסוף, בצורה אקטיבית, זאת אומרת שאתם יושבים מול המסך, ואתם רושמים לעצמכם, או בדף וורד, או בתוך מחברת, איך שנוח לכם, איך שאתם אוהבים לעשות את הרישומים שלכם, ולרשום שם תוך כדי רעיונות שואלים לכם, וסיכומים, אפילו שאני סיכמתי לכם, תסכמו לעצמכם, אתם יכולים להדפיס את הסיכום שאני סיכמתי, ולהוסיף על זה את ההערות שלכם, כי עם כל הכבוד לסיכומים, הם לא מסכמים, הם לא מילה במילה על כל מה שאמרתי כאן בקורס, בסדר? אז באמת לעשות את זה. עכשיו, אחר כך באמת, אחרי שבעצם ראיתם את כל התמונה השלמה, כי יש פה באמת עניין של תמונה שלמה, כי בהתחלה יכול שאתם תבינו, לא תבינו לגמרי למה אני אומרת לכם לעשות כל מיני דברים, ורק אחר כך כשאנחנו נשתמש בזה, אתם תגלו למה הייתם צריכים לעשות את התרגיל, ואז כבר לא יהיה לכם כוח לעשות את התרגיל, כי אתם תהיו במקום אחר. אז אני מאוד ממליצה להיות אקטיביים ולעשות את הדברים האלה, אבל יכול להיות ששווה לכם לראות באמת מההתחלה עד הסוף, אתם מכירים את עצמכם, אבל זו ההמלצה שלי, מההתחלה עד הסוף, שתראו את כל התמונה השלמה, שתבינו למה אתם צריכים לעשות כל דבר, ואז לחזור ובאמת להתחיל לעשות כל דבר בנפרד. זאת אומרת, פעם ראשונה אתם מסכמים, פעם שנייה אתם ממש עושים את דפי ההנחיה, ממש עושים את כל הדברים שאנחנו מדברים פה. אוקיי? אז זה הדרך שאני ממליצה לכם ככה לעבור על הקורס.